פאונדר לייב ניוז, ממשיכים לחקור את עולם הקרנות, וידאו מספר 4 בבורסת תל אביב. קרנות נאמנות אינן נבדלות באופן מהותי מכל תיק השקעות ובכל הנוגע להשוואה של סיכון לעומת תשואה. המסחר בשוק ההון נעשה באמצעות השקעה בנכסים פיננסיים, כמו מניות, איגרות חוב, סחורות ומדדים. התשואה מושגת על נכס של השקעה הוא היחס שבין מחירו לאחר ההשקעה לבין מחירו בעת הרכישה. אפשר למדוד תשואה בכל נקודת זמן, ומכשירים פיננסיים שונים נושאים תשואה שונה בטווחי זמן שונים. חלק מהנכסים הפיננסיים נחשבים כנושאי תשואה גבוהה יותר עבור המשקיע. כך גם המצב בקרן נאמנות. ערכה של קרן נאמנות יכול להשתנות לאורך השנה בעשרות אחוזים. מכאן שקרן נאמנות היא נכס פיננסי בעל פוטנציאל להניב תשואה גבוהה ביותר. אבל גם בעל סיכוי גבוה להפסד של ההשקעה לפחות חלקו. אם כן, ניתן לראות מהדוגמה הזאת שבשוק הקרנות לתשואה גבוהה יש מחיר. והוא הסיכון של ההשקעה. בפרק הקודם למדנו לבדוק את הסיכון המוצר והבלתי מוצר בקרן נאמנות. אתה לימד דרך אחרת לבדוק סיכון שמגולם על פי תורת ההשקעות בסטיית התקן שלה. סטיית התקן מודדת את התזוזה היומית של שווי קרן נאמנות. ככל שהשינוי היומי בשווי הקרן גדול יותר, כך סטיית התקן שלה גדולה יותר והסיכון גדול יותר. מהו מדד שאר? מדד שרפ הוא מדד לביצועים של תיק השקעות שנגזר מאותה סטיית תקן. הוא מודד את התשואה אל מול סטיית התקן של קרן הנאמנות ואת התגמול שלה. במילים אחרות, הוא מודד האם התזוזה היומית בשווי הקרן מועילה עם המשקיעים לאורך זמן ומניבה להם תשואה לכספם או שלאו. כי הרי המצב הטוב ביותר הוא מצב שבו קרן לא זזה בשוויה מדי יום, אבל כן עולה לאורך זמן. המקרה הגרוע ביותר היא קרן שזזה מדי יום הרבה, אך לאורך זמן לא מניבה תשואה למשקיעים. בטרם רכישת קרן שווה לבדוק את השארפ שלה ולהשוות אותו לקרנות מתחרות, כמובן באותו התחום. אם השארפ שלה גבוה ודמי הניהול שלה נסבלים, היא יכולה להיות כזו שבהחלט ראויה לרכישה ולהשקעה.